אנחנו כאן רואים את העוצמות, התקיע כאן, הגובה, העובי שלה קרוב ל-100 מטר, גם רערב יש כאן, גם הבן ישר שיש כאן. מה שנגיד זה, שכשראינו למטה את המגע הזה, שאני כרגע מראה לכם שוב, זה לא מגע נורמלי, כיוון שהניצנה הייתה צריכה להיות בגובה של קרוב ל-150 מטר יותר גבוה למעלה. הניצנה ירדה וגלשה למעשה, זה לא שבירה, זה גלישה שיורדת ומגיעה לתחתית העמק. ומעליה, כמו שכבר אמרנו, ודיברתי בבוקר, תצורת ערבה יושבת על גבי הגלישה הזאת. אותה תצורת ערבה שארי אתמול הראה לנו ודיבר עליה, וזו המערכת הרגיונלית שעוד לאט אנחנו נתייחס אליה, אבל זו תמונה חשובה
כיוון שאנחנו רואים פה שהפלישות מקדימות את צורת הרבה או מתייחסות אליה בהתעצבאות, במגעים, אבל בכל מקרה מדובר בתופעה שיודעת את זה צורת הרבה ומקדימה אותה במשהו. כמעט כל גבעה שתצפיעו עליה, שכיבה שהיא נמוכה, היא נמוכה, מתחת במפלס הפסגות שאנחנו עובדים עליהן, העובי של הניצנה פה הוא עבה, אבל הוא לא יותר מ-100 מטר עובי. ולכן כל דבר נמוך, כשהניצנה יושבת נמוך ויושב במגע עם תקיעה, זה בעצם מגע גלוש. רק להגיד עוד דבר אחרון לגבי, דווקא על הגבעה ההיא, כשאתה מטייל על הגבעה בתצורת ערבה, אתה מוצא גם חלוקי צור יוחות. המשמעות של זה שתצורת ערבה מחזרה איזשהו חתך של תצורת חצבה שהיה פה באזור, מכיוון שתצורת ערבה פה בסך הכל באה מהעמק הזה, העמק הגדול הזה, העמק הרחב הזה, שהוא העמק שבתוכו תצורת ערבה מצטברת, תשימו לב שאנחנו מדברים על מרחבים מאוד גדולים שתצורת ערבה כבר ידעה עמק רחב מאוד עם הרבה מאוד אירוזיה שבעצם הפרידה את הר קרקום מהר סגיב. כי הר סגיב בנוי מאותו חתך גיאולוגי ומה שמבדיל ביניהם זה בסך הכל עמק שבתוכו חשופה התקיע. חציבה אירוזיבית לתוך התקיע ותצורת ערבה ממלאת את החציבה הזו והחציבה היא מאוד רחבה, היא גם עמוקה, אבל היא מאוד רחבה בגלל התקיע כנראה. בגלל העובדה שאפשר כאן להתרחב, כי האירוזיה היא לא כל כך קשה, ואולי, זה אומר, בגלל הגלישות, שזה מנגנון יעיל מאוד של להוציא חומר ממדרונות הרים ולהוביל אותם כלפי מטה. אנחנו נראה גלישות מרגע זה בעילה, כל ההליכה, על החלטות. נחל אשל, ונחל אשל גם כן יורד לפרן, אבל הוא בעצם חותך לחלוטין את המערכת של הרבה. החיתוכים האלה של מערכת הרבה נגרמים בגלל פעילות טקטונית שהייתה בנגב לפני מיליון, בין 1.5 מיליון למיליון שנה, והיא מייצרת שיפועים חדשים והזדמנויות חדשות לנחלים לחתוך ולבטל את המערכת של תצורת הרבה. אני אגיד רק שהסיור של רמת ברק שיהיה בפברואר מוקדש בעיקר לטקטוניקה הצעירה הזו של 1.5 מיליון שנים האחרונות בנגב. אתה מנצל קהל שבוי בשביל שימור. לא, רק שתדעו שהטיפול בטקטוניקה הוא הרבה יותר קל וברור במזרח הנגב מאשר בהר הנגב. הר הנגב זה אזור יותר שמרני ומראה דברים יותר עתיקים, והמזרח הנגב הוא אזור שמבטא בעיקר טקטוניקות צעירות, שולי הבקע, כן, דברים מהסוג הזה, ואנחנו נתייחס לטקטוניקה, אבל כאן רואים את זה בנחלים, את הביטוי הטקטוני, את הביטוי האירוזיבי לטקטוניקה החדשה שפועלת בנגב, הרבה מעבר לתצורת הרבה.
כדי כאילו לדלג על הדבר הזה ולייצר יותר שחקנים. כדי שלא יהיו את התארים. כן, זה כאילו כל מיני קבוצות דרג בית כאלה חשבו לעשות את זה. כדי כאילו לייצר לעצמן יתרון ו... יושב מול המנהל, אתה שומע? רגע. בוא, סבר לך עכשיו, מה אתה מעשה את עצמת הלב? אני רוצה להסביר את זה.
תודה שנייה זה ליהל ונטע. יואב ואני באנו, חשבנו על הסיפור הזה, באנו ליוני ככה ביחיל ורעדה, האם תסכים שזה יהיה תחת החברה הגיאולוגית, או שיש כאן שילו לעשות את זה סתר של עצמאי? לא ידענו מה, זה חתיכת כאב ראש נורא נורא גדול, אני חושב שמאותו רגע, לדעתי יהודית לא עשתה כלום בשלושה חודשים האחרונים. לא יפה, אני מאמר או שניים ניסיתי לכתוב. לא הצלחתי. לא, היא עבדה בזה בפריטיים, אני יודע את זה. להראות מה להעביר ידע, ואני חושבת שצריך שהחברה הגיאולוגית תכין סיורים מהסוג הזה איפה שהם קיימים, יום אחד או חמישה ימים, יש לי כבר רעיונות לשנה הבאה לעוד שני סיורים, אז באמת